selamat datang kembali di channel TV Tetangga. Seorang serdadu Golani, yaitu tentara Israel yang berada di Gaza, memutuskan untuk meninggalkan medan peperangan. Diakibatkan trauma yang mendalam akibat banyak membunuh anak-anak Palestina. Akibatnya dia pun selalu bermimpi anak-anak Palestina yang datang ke dalam mimpinya dan membuat dia ketakutan. אז מה אתם פה היום? 9 שנים אין לי 1%. אם יש לי צריכה לשלם לי ככל 10,000 שקלים, 100,000 שקלים, מה נראה לכם? פה ככה זה עומד? אמא שלי צימה לי את הבית חולים של המציאה שלי בעזרה. אתם טבעתם את אמא שלי. אין לי דוח פציעה. מי זאת הקצינת נפגעים שלי? מי זאת? יום אחרי מצאי את עצמי מחוץ לגולני. למה זה? בא לי מאזין, ספר ככה, הביא התלהמות, מרגמות, הרפיצ'ים, מתאבדים, מתפוררים. מה אומרים לי, נמצאת בגולני, נשמה, לך לגולני, מה אתה רוצה פה, תתקדם, עזוב אותנו. מביאים אותי לעוד יחידה ולעוד יחידה ולעוד יחידה, מתזזים אותי בצבא, ואף אחד לא לוקח אחריות, אף אחד לא מטפל בי! ואני מתלונן, אני צועק, אני משתין בלילה מפוסט טראומה. הוא בא אליי ואומר לי, למה הרגת אותי? למה הרגת אותי? אתה יכול לתפקד ככה ביום אחרי שיש לך ימים כאלה? אתה יכול לאכול? אתה יכול בכלל להסיח בחיים? תודה. טוב, אני רוצה לסכם. Terima kasih telah menonton video ini. Jangan lupa untuk klik like dan subscribe untuk selalu berlangganan konten menarik dari kita dan selalu mendukung channel ini agar bermanfaat bagi orang lain. Sampai jumpa di video selanjutnya.